האמת שעד אחרי ה7 באוקטובר לא באמת הבנתי כמה החשיבות של אישה בכוח וגם בכוח של ביטחון. אין הרבה נשים בכיתות כוננות. אני כעיקרון פה בקיבוץ מגן, אני האישה היחידה בכיתת כוננות, בתור אשת חינוך. לי, כשעבדתי עם הנוער, וגם היום, אני מבחינתי זה שליחות, ואני צריכה להראות דוגמה. ואני חושבת שלהראות להם שבנות יכולות לעשות כל מה שהן רוצות, והמגדר זה לא משהו שהוא צריך להיות לך איזה מחסום. להפך, אתה צריך להראות שאתה יכול לעשות הכל, את יכולה לעשות הכל. פה באמת, איפה ששמו פה עכשיו שער, אז פה באמת זה הפרצה. פה המחבלים פרצו, והם פשוט העבירו ציוד מאחורי התלוליות האלו, כי הם הבינו שאנחנו נמצאים שם למעלה, אז הם באמת הסתתרו. והם כל הזמן התחבאו בין השיחים פה, בין העצים, כדי שאנחנו לא נראה אותם. הם הבינו שהם לא יכולים להיכנס לקיבוץ שלנו, לא לפחות מהנקודה הזאת, כי היה לנו כוח שנמצא פה. היה לנו פה, כאן את הסף. היה לנו פה אני ומנו, והיינו פה לפחות איזה 8 חבר'ה פרוסים פה בגבעה, והיה לנו עוד את החבר'ה שנמצאים בבית של יורה, שממש סגרנו אותם בצורה שכמו חצי עיגול, שהם לא יכולים הרמטית לעבור אותנו. ואז הגיע השלב שזה באמת היה השלב הכי מפחיד מבחינתי, שזה הירי של הפצמ"רים, שהם פשוט ראינו אני ומנו ממש מהשדות את השיגור, שהוא פשוט מגיע אלינו, ואנחנו שומעים ממש את השריקות ממש חזק. אני ומנו ממש מתחבקים, כאילו, נצמדים אחד לשני, נמצאים ליד הבטונדה, שמים ידיים על הראש ומתפללים שזה לא ייפול עלינו, וזה באמת נפל איזה כמה מטרים מאחורינו. אז זה באמת היה הרגע הכי מפחיד, כי, לא יודעת, מול מחבלים יש לי נשק, אני יכולה להתגונן, בוא נגיד את זה ככה, ובפצמ"רים אין לך, כאילו, אין לך פה מרחב מוגן, אתה מקווה שלא ייפול עליך. אז באמת השריקות האלו, זה היה הדבר הכי מפחיד. היה איזה 3 לפחות. ואז כל הזמן המשכנו לנהל לחימה מול המחבלים. הם הרבה הסתתרו מאחורי השיחים, שמחוץ לקיבוץ, אבל צמוד, וחלק גם היו בתוכו. אבל גם צמוד ממש לגדר, הם לא התקרבו. באזור 1.5-2, משהו כזה, הכוח הראשון של הצבא, אני לא זוכרת בדיוק שעות, אבל זה האזור שהצבא הגיע, הכוח הראשון. והחבר'ה פה אמרו להם איפה, כאילו כולנו, אמרנו להם איפה הפעם האחרונה שזיהינו את המחבלים. לא שמחתי על הצבא, אפילו שהצבא היה פה, אני הייתי עם נשק דרוך, מוכן. לא שמחתי על אף אחד, גם עכשיו אני בשלבי, בוא נגיד את זה ככה, סוג של חזרה של, אני צריכה להחזיר את הביטחון שלי כלפי, איך אני אגיד את זה, לסמוך עליהם. ייקח לי זמן. אחרי ה7 באוקטובר, לא רק בקיבוץ מגן, לא רק במועצה האזורית אשכול, אלא בכל רחבי המדינה, אני חושבת שהבינו כמה זה חשוב כיתת כוננות. כי עד לפני ה7 באוקטובר אני חושבת שפחות תפסו ערך של כיתת כוננות. אמרו, סתם, מה, יש את הצבא ישמור עלינו, מה אתם חבורה של מתלהבים, אתם חושבים שיקרה משהו, הולכים לאימונים, אז כל פעם שהלכנו לאימונים אז כאילו צחקו עלינו. עשו מזה סוג של בדיחה. אבל ביום עצמו הוכחנו שאנחנו בסוף אלו שהצלנו את הקיבוץ. ושאם אנחנו לא היינו, אז היינו במקום אחר. וזהו, אני מרגישה קודם כל אני שמחה איך שפעלתי. אני חושבת שפעלתי בצורה הכי טובה מבחינתי. אני לא מציינת את עצמי שאני גיבורה או משהו, אני פשוט חושבת שעשיתי את התפקיד שלי. כי בסוף תפקיד להיות בכיתת כוננות, יש לך תפקיד, יש לך אחריות ותפקיד, ואני חושבת שעשיתי את זה. ואני שמחה להיות חלק מהכיתה הזאת. וזהו.